ראשית, הכתב הסיני, והכתב הסיני, כמו שאתם יודעים, לא נועד כדי לתקשר בין בני אדם, אלא כדי, ראשיתו, כדי לתקשר בין האנשים לבין הרוחות. ודאי שמעתם על עצמות הניחוש ועל הטכניקה שבה לקחו עצמות של חיות ושריונות של צבים וכתבו עליהן סימניות, הגישו אותם לאש, ניסו לנחש לפיהם מה יהיה. ובכן, כבר מראשיתו של הכתב הסיני אנחנו רואים כיצד הסמל של הדרקון מופיע ונותן לנו קצת רעיונות על הקשר בין האדם לטבע. אז אתם רואים פה בעצם ציור משוכלל של הדרקון, תכף נראה למה הוא כל כך מפודל, למה יש לו את הדברים האלה מקדימה שמזכירים קרפיון, כי הוא באמת קרפיון. הדרקון, אמרנו אדם וטבע, מייצג את כוח הטבע המרכזי בסין או בצפון סין, הלא הוא הנהר הצהוב, אתם רואים לפי המפה, שהנהר הזה מתפתל ומתחתר. מכאן אתם מבינים שמבין יסודות הטבע הדרקון הסיני לא קשור לאש, אלא למים, כמובן. הנהר הצהוב מתחתר, לכן הוא גם משנה את מסלולו, כמו שאתם רואים בצד הימני. וכל פעם כשהוא משנה את מסלולו, הוא מחריב ערים, הוא מחריב כפרים, הוא מייבש, הוא גורם לנזקים. הוא גם מקור החיים והוא גם מקור המוות. אם אנחנו רוצים לחיות בסין, אנחנו רוצים שבכלל תהיה לנו חברה מסודרת, אנחנו צריכים להשתלט על הנהר, להשתלט על המים. ולמה צריך להשתלט על המים? בשביל שיהיה מה לאכול. ובשביל להשתלט על המים ולגדל שם בורז, שזה גידול של 3 מחזורים בשנה, שדורש גם בניית טרסות, גם בניית חרים לנהר הצהוב, אותו כוח טבע, אימתני, לדאוג שהוא יביא ברכה ולא כללה, חיים ולא מוות, צריך לבנות סחרים ותעלות. ומה צריך בשביל לבנות סחרים ותעלות? צריך אנשים. ואנשים לא עושים דבר כזה, לא עושים עבודה ציבורית, אלא הם מכריחים אותם. ולכן צריך מנהיג. האיש שאתם רואים בראש התמונה הוא יו, אחד המלכים הצדיקים, מלכים חכמים, מייסדים המיתיים, שיש טוענים כמובן שיש לו שורשים היסטוריים, של סין. ויו נלחם במה? במים. כלומר, הוא נלחם בדרקון. האדם נלחם בדרקון, במקרה הזה יו נלחם בדרקון, על ידי זה שהוא לוקח את אחיו בני האדם ומכריח אותם לעבוד בעבודות ציבוריות. אומר הסיפור, 100 שנים הייתה בצורת, 10 שמשות זרחו בשמיים בו זמנית. האדמה התייבשה, לאנשים לא היה מה לאכול. אחר כך בא מבול, הנהר שינה את מסלולו וסחף את כל שאריות החיים, כל שאריות היישוב במישורים הגדולים של צפון סין. גון, בנו של שמיים, האל, אם אפשר לקרוא לזה ככה, אולי האל היחיד במיתולוגיה הסינית, גנב חופן מהאפר המיוחד. אותו חופן אפר שיכול לסחור את המבול. שמיים, אביו של גון, זעם. הוא ציווה על האש, על אב האש, להרוג, לשרוף ולהרוג את גון. ומתוך גופו בקע דרקון. הדרקון הפך לאדם, הלא הוא יו, זה שאתם רואים בתמונה, שנלחם בעצמו במים. הוא התחיל לבדו עם כלשון בודד. 10 שנים הוא עבד בלי הפסקה, עבר 10 פעמים ליד ביתו ולא הלך לישון. עד שאנשים ראו עד כמה הוא צודק ועד כמה הוא דואג לטובת הכלל. ועזבו איש איש את שדהו והלכו לעזור ליו. אבל זה לא הספיק, כי ליו היה אויב. אתם רואים כאן את האויב. האויב בעצם זה הרבה אויבים, כל האנשים הפשוטים. היה לו אויב שנקרא רוגונג, שזה בסינית פועל פשוט.
הפועל הפשוט עשה כל הזמן נזקים. הוא לא עשה את העבודה כמו שצריך, הוא היטה את המים לאיפה שלא צריך, העבודה שלו הייתה רשלנית, ובנוסף הייתה לו מפלצת שסייעה בעדו. הסיפור הכללי אומר שהוא בעצם הצליח להשתלט על אותו קורבן, על אותו פועל פשוט ועל המפלצת. מה אנחנו לומדים מהסיפור הזה? ראשית, שהאדם שולט בטבע. שנית, שהאלים וכוחות הטבע כפופים לקיסר. העניין הזה שהאדם שולט בטבע והמדינה היא טוטלית, והייצוג של המדינה היא בדמותו של אדם שמתגבר על כוח הטבע, על הדרקון, זה דבר מאוד בסיסי בתרבות הסינית. מה עוד בסיסי בתרבות הסינית? מנהיג אחראי לתופעות הטבע. יש לזה שני צדדים. אם יש שיטפון, אתם יודעים, תלכו לפוליסת הביטוח שלכם, שיטפון, רעידת אדמה, כתוב שהפוליסה לא מכסה את זה כי זה פורס מז'ור, נכון? אין פורס מז'ור אצל הסינים. זאת אומרת, אם יש רעידת אדמה, כמו שלמשל היה בשנות ה-70 בסין, לקראת 1974, לקראת סוף שלטונו, שלטונה של הכנופיה שעשתה את מהפכת התרבות, זה נחשב לאות ברור לכך שהשלטון לא שולט כהלכה. עכשיו, זה לא אמונה תפלה סתם. בשביל לקיים מדינה, תרבות פוליטית, עוד פעם, המאורגנת ביותר, החזקה ביותר והיציבה ביותר בהיסטוריה האנושית, צריך לשלוט באנשים. אם הטבע מתנהג לא כמו שצריך, בעיקר אם יש שיטפון, האחראי זה לא היושב במרומים, אלא השליט. מכאן אנחנו מגיעים למסורות שקשורות לדרקון ולשלטון. זה אם תרצו קשרי דרקון-שלטון. הדרקון בעיקרו אין מים. דרקון עולה מן המים אל השמיים ושולט בעננים, הוא רוכב שמיים, אם זה מזכיר לכם משהו זה לא בטעות, הוא מוריד משם עננים וחוזר בזמן מסוים לנהר. מתי זה קורה? ביום הקצר בשנה הוא יורד אל המים, ביום הארוך בשנה הוא עולה מהמים. ומה קורה עם חילופי העונות? עם חילופי העונות, לפחות בצפון סין, יש נהגים שלטוניים שקשורים לעלייה ולירידה של הדרקון. למשל, יש עונת ההוצאות להורג. הרציונל שאכן התקיים, זה שמוציאים להורג בסתיו. כי בחורף לא צריך את כוח האדם הזה, לפחות בצפון סין. וזה מתחבר לנו עם העלייה והירידה של הדרקון. אצל הסינים אין תורת תגמול. זאת אומרת, אם יש אסון טבע, מבחינת העם הפשוט, תפלק. מבחינת השליט, עוד יותר תפלק, כי הוא צריך לאבד את הראש. זאת אומרת, אם מסתכלים על ההיסטוריה הסינית, שהיא היסטוריה מעגלית של עלייה וירידה של שושלות, תמיד כותבי ההיסטוריה שכותבים את ההיסטוריה בדיעבד נמצאו את הנקודה שבה היה שיטפון או התנהגות מוזרה של הנער הצהוב ויגידו, אוקיי, זו הנקודה שבה השליט התנהג התנהגות לא מוסרית ולכן הגיע מה שהגיע עליהם.